שלום חברות וחברים, השבוע קמנו למציאות חדשה, הסכם הגרעין עם איראן נכנס לשלב היישום. זה אומר שאיראן עמדה בהתחייבויות שלה לפירוק החלק הצבאי של תוכנית הגרעין, והעולם המערבי מתחיל להוריד ממנה את הסנקציות. כבר ביום ראשון בבוקר אמרתי שאיראן לא הפסיקה להיות איום כלפי ישראל, כי היא מממנת ומחזקת את חיזבאללה וטרור נגדנו. אבל בהקשר של הגרעין, ישראל הרבה יותר בטוחה עכשיו, ויש כאן גם הזדמנויות לעתיד, לא רק סיכונים. עכשיו זה שאני טוענת שיש כאן גם הזדמנות, מילא, אני רק חברה בוועדת החוץ והביטחון 3 שנים. אבל למחרת דיבר הרמטכ"ל בכנס של המכון למחקרי ביטחון ואמר שמדובר בשינוי משמעותי בווקטור שאיראן הלכה בו. יש בזה סיכונים רבים וגם הזדמנויות. אבל מלשכת נתניהו הדברים הרגילים. איראן ממשיכה לפעול לערעור, להפיץ טרור בעולם, תוך הפרה של המחויבויות הבינלאומיות שלה. אפס אמון, אפס תקווה. אפס סיכוי להזדמנות להשתמש בהתפתחויות לטובתנו. הצבא אחראי על הסיכונים, והוא מטפל בהם. על ההזדמנויות אחראי הדרג המדיני, המערכת הפוליטית, והדרג המדיני שלנו, הממשלה, לא עושה שום דבר כדי לטפל בהזדמנויות. והזדמנויות שלא מטפלים בהן עלולות להפוך לסיכון. אותו דבר קורה לנו גם עם גל הטרור הזה, באופן חמור בהרבה. הרמטכ"ל אמר השבוע, למרות גל הטרור, אנחנו עומדים על זה שתהיה הפרדה בין טרור לאוכלוסייה, ושמדי יום יצאו לעבודה בישראל וביהודה ושומרון 120 אלף פלסטינים שמביאים פרנסה לבני המשפחה שלהם. אני חושב שזה אינטרס ישראלי וזה מרסן. אינטרס ישראלי, אמר הרמטכ"ל. מערכת הביטחון העבירה לדרג המדיני המלצות שהמטרה שלהן להקל על חיי הפלסטינים ובכך לצמצם את ההתקוממות. בין ההמלצות האלה יש הגדלה של היקף אישורי העבודה לפלסטינים בתוך הקו הירוק. שחרור אסירים שנמצאים בישראל כבר עשרות שנים ויכולים להיות גורם ממתן, לא מציס. הקלות של מעבר סחורות בשישיה מה לאכול. והצבא גם ממליץ לתת הספקת נשק ותחמושת למשטרה של הרשות הפלסטינית כדי שהיא תוכל להילחם בטרור ביעילות יותר גדולה. זה הרמטכ"ל. שדואג אך ורק לביטחון, לביטחון שלנו, לא לשום דבר אחר. הוא לא עומד לבחירה, הוא לא חייב דין וחשבון לעולם, רק לביטחון שלנו. והוא ממליץ על הצעדים האלה. אבל בממשלה שלנו לא מטפלים בהזדמנויות. קוראים להמלצות האלה הקלות, מציגים אותם בתור פרס לפלסטינים וכועסים על מערכת הביטחון שבכלל מעיזה להציע דברים כאלה. כי הממשלה שלנו רוצה רק להניש את הפלסטינים. ככה הזדמנויות הופכות שוב לסיכונים, לפגיעה בביטחון שלנו. למה בעצם? יכול להיות שנתניהו פוחד לעשות משהו שהימין הקיצוני לא מסכים לו? יכול להיות שהוא לא מוכן להודות בטעות? יכול להיות שהוא פשוט תקוע מחשבתית עד כדי כך? בינתיים גל הטרור נמשך. השבוע נרצחה אישה נפלאה, דפנה מאיר, השאירה 6 יתומות ויתומים. ואישה נפלאה אחרת שמאמינה בדו-קיום נפצעה ומחלימה ברוך השם. הדברים האלה שהצבא ממליץ עליהם מדגימים את מה שאנחנו אומרות ואומרים. אנחנו מאמינות ומאמינים בהסדר פוליטי, מדיני, אזרחי, שיביא לכולן ולכולם יותר ביטחון. יש דבר כזה. יש הזדמנויות. צריך רק להוציא שנייה את קורת השנאה והפחד שנתניהו שותה לנו בין העיניים כדי שההזדמנויות לא ימשיכו להפוך לסיכונים. ואנחנו נעשה את זה, גם אם זה לוקח לנו זמן. אנחנו נראה את זה ונעשה את זה. שבת שלום.